והיום אני אנסה לעלות שחקן אחד שעל 1000. אני אגיד לכם ככה, אני רוצה שבתגובות אחרי הסרטון הזה אתם תיתנו לי את התגובה, והתגובה שיעלה הכי הרבה לייקים אני אעלה את השחקן הזה עד 1000. יש לי רק 35 שחקנים על החשבון הזה, ועכשיו אתם יכולים לראות את כל השחקנים. כן, לא כזה הרבה, ואם יש לי על השחקן הזה ל-1000 אז אני מעלה אותו עד 2,000. אם יש לי עליו 2,000 אני אעלה אותו עד 3,000. וככה אני בינתיים לא אשחק עליה, ואם יש שחקן שהוא אין לי אותו אני לא עושה עליו. אפשר להעלות אותו את השחקן רק עד 3,000 גביעים.